לשם כך נתכנסנו פה, לשם כך נתכנסנו פה, כדי שבעזרת השם נלמד קודם את הספר. מאוד מעניין שדווקא אחד מהספרים, טוב, מוכר, הנקודה הזאת, שאחד הספרים שלכאורה הכי רלוונטיים לזמננו, כי הנבואות שמדברות על הקץ, ואנחנו שזוכים לחיות בעידן הזה של הקץ, כמובן שהדברים נוגעים לגבי הבירור של התאריכים מול הנבואות, אבל כמו שדניאל בעצמו אומר, עוד חזון למועד, שנגיע לזה לפרקים שבהם מוזכר החזון למועד. אנחנו נקרא את ההתחלה, את הפרק הראשון, שהוא בעברית, הוא נותן את הרקע לדברים, ננסה במסגרת הזמן שלנו בלי נדר לטפל שני עניינים, האחד הוא מתי הסיפור מתחיל וקצת על דניאל עצמו. נקרא את פרק א'. מה? לא, כתוב מפורש. איוב יש מחלוקת. דניאל, הנה, יש לך תיאור מדויק. מה? או, זה כבר דיון אחר, לגבי... קשור אחד בשני. לא, כי... לא, לא, המיינסטרים... לא, כי המיינסטרים בפרשנות הוא על פי חז"ל. טוב, בואו לא נקדים את המאוחר, בסדר? בשנת שלוש למלכות יהויקים מלך יהודה. בא נבוכדנצר מלך בבל ויצר עליה. ויתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה ומקצת כלי בית האלוהים ויביא מארץ שנער בית אלוהיו ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. ואמר המלך לאשפנז רב סריסב להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים. כל מי שמכיר מגילת אסתר מכיר את המילה פרטמים, אנשים חשובים, ילדים אשר אין בהם כל מום וטובי מראה, משכילים בכל חוכמה ויודעי דעת ומביני מדע אשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. וימה להם המלך דבר יום ביומו מפת בג המלך ומיין משתב ולגדלם שנים שלוש ומקצתם יעמדו לפני המלך. ויהי בהם מבני יהודה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. ויעשם להם שר הסריסים שמות, ויעשם לדניאל בלשצר, ולחנניה שדרך, ולמישאל מישך, ולעזריה עבד נגו. כן, המלך ממנה את רב הסריסים שלו, להביא יועצים, עם ישראל עם חכם, גם בעולם העתיק, והוא רוצה יועצים מעם ישראל, מזרע המלוכה. רוצה להביא את השיעור? עומד את השתיק. וכמובן הוא רוצה גם שהם יהיו ראויים, לעמוד מול המלך, אין בהם מום, נראים טוב, בעלי ידע רחב, ותן להם אוכל, תלמד אותם לדבר את השפה המקומית, את הכסדית, והם יהיו, הם יהיו יועצים פה. ואז מוצאים כמה, מתוכם בולטים ארבעה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. אגב, נשים לב שהשם, הקריאה המדויקת היא לא כמו המקובל היום, דניאל, אלא הצרה ביוד, דניאל. בסדר? נקפיד על זה בלי נדר, דניאל. אז הוא נותן להם אפילו שמות, שמות לועזיים. כן, מה נקרא לו דניאל? נקרא לו שם ככה יותר מתאים להסתובב פה בממלכה. במקרה כולם משבט יהודה. לא במקרה, מה? הוא רוצה מפורש מזרע המלוכה. מה? הוא רוצה מפורש מזרע המלוכה. משכילים, כל האם וכל... להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה. בסדר? למה זה מפתיע? למה זה מפתיע?
מוסדר כמו אני רוצה, לא יודע, הוא חושש ממרד, הוא חושש ממה. לא, הוא לא חושש מכלום. נבוכדנצר רואה אימפרו, הוא לא מפחד מהקטנים האלה. הוא הביס אותם עכשיו. המלך בכלל, יהויקים בכלל, לא הובא לקבורה. מי ימרוד לו? ירמיהו חזה ליהויקים שנבלתו תיסחב ולא תובא לקבע נורמלי בשלב הראשון. ממה הוא יפחד? אז נכון, אנחנו נראה שעוד יש שממלכת יהודה עוד מתפקדת. אבל מי שאצלו, אצלו, הוא לא נבל. טוב, אני ממשיך בזוג. את מה? מה שלא אומר, הוא בעיקר לדולה בידו, ברור שהוא נתן. למה לא? מה מפתיע? שילך לבית הרועב של יהויקים. או של יהויקים של... תרשה לי. המקבילה של הסיפור הזה, אני יוצא מהדף, לאור שאלתך, וזה חשוב להבהיר את זה. ירמיהו כ"ה. הדבר אשר היה על ירמיהו על כל עם יהודה. בשנה הרביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה. היא השנה הראשונה לנבוכדנצר מלך בבל. זו אותה סביבה. הוא אשר דיבר ירמיהו הנביא על כל עם יהודה ואל כל יושבי ירושלים לאמור. מן 13 שנה ליאשיהו בן עמון מלך יהודה ועד היום הזה, זה 23 שנה. היה דבר אדוני אליי, ואדבר עליכם השכם ודבר ולא שמעתם. אני כבר 23 שנה חופר לכם, אף אחד לא מקשיב לי. ושלח אדוני אליכם את כל עבדיו הנביאים, השכם ושלוח, ולא שמעתם, ולא הטיתם את אוזניכם לשמוע, לאמור שוב הוא נא, איש מדרכו הרעה, ומרוע מעלה ליכם, ושבוע לאדמה שנתן אדוני אליכם לאבותיכם, למי לעולם ועד עולם. ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדם ולהשתחוות להם, ולא תכעיסו אותי במעשה ידיכם, ולא הרע לכם. ולא שמעתם אליי נאום אדוני, למען הכעיסני במעשה ידיכם לרע לכם. לכן, כה אמר אדוני צבאות, יאנה, שלא שמעתם את דבריי, הנה אני שולח, ולקחתי את כל משפחות צפון נאום אדוני, ועד נבוכדנצר מלך בבל עבדי, נבוכדנצר מקבל תואר, עבדי, הרשע מרושע הזה, עבדי, ואביא אותי אל הארץ הזאת, ועל יושביה, ועל כל הגויים האלה סביב, והחרמתים, וזמתים לשמה, ולשריקה, ולחורבות עולם, וכולי. זה עוד ממשיך. במילים אחרות, הם עבדו עבודה זרה, אז בגלל שיש אייקון, שקוראים לו בית מקדש, שיש בו את חטאות מנשה, זה מופיע בהמשך, יכול להיות שהפסל של מנשות בפנים? אתה מבין את הזעזוע? עברו עשרות שנים אם לא יותר. המנהיגות היא כזו והרוח היא כזו. המנהיגות היא כזו והרוח היא כזו. מה שנאמר? תראה, הורגים את זכריה הנביא, נכון? היינו 9 באב לא מזמן, פחות מחודש. יש קינות שלמות על הריגת זכריה. בבית השם, במשך 10 שנים, וכאילו זה הפך להיות הנוף הטבעי. ואתה רואה עוד תיאורים, כל מי שקורא את נבואות החורבן, מבין שזה לא 1 או 2, זה ההלך. בשתי מילים, החטא והרשום. חד משמעית. כולם, כל הנביאים יודעים שזה לקראת הסוף, מתי בדיוק זה הסיפור אחר. הנביאים, להגיד את כל הנביאים זה קצת גורף, כי הנביאים תפקדו בתקופות שונות. לא, אני אומר, הנביאים בסוף. בסוף. בסוף זה כבר היה, תראה, ירמיהו, יש לו כן כמה מהלכים של ציפייה. יש בו כמה מעגלים, כי לכאורה הוא חוזר על המון תכנים. אבל בעצם הנקודה היא, בואו נתקדם, זה מעמיק עוד מטר לתוך הבור. שוב מתחיל את כל מעגל השכנוע, לא מצליח, יורד עוד מטר עמוק בבור.
שלושה ארבעה מעגלים. בסדר? טוב, בואו נתקדם, יש לנו הרבה עבודה. מה ההיגיון בצד הזה? מה ההיגיון של נבוכדנצר כשהוא מביא ילדים מארץ ישראל ומונה אותם שרים וכשהו? הערכה. מה? הערכה. ויועצית. אבל אתה מפנה עורף לאלה שהלכו איתך כל הזמן, כי אתה מביא שחקן כדורגל מחוץ לארץ, השחקנים, או שחקן כדורגל. למה לא תגיד? אולי הם היו... למה אתה מביא מחוץ לארץ? זה לוקח על הזמן שלנו. לא, אני לא מקבל, אני אגיד לך גם למה. אפילו א', מבחינת... מה הוא מחפש כאן? יכול להיות שהם יהיו היועצים שלו לענייני יהודים. אחד. שתיים, אחרי זה מתברר לנו, החל מפרק ב', שהוא עשה את עסקת חייו. הוא לא לקח רק מישראל. אני מניח שהוא לקח מכל תרבות. נכון. טוב, אני ממשיך בסוג ח'. ויזם דניאל הליבו אשר לא יתגאל בפתבג המלך וביין משתב, ויבקש משר הסריסים אשר לא יתגאל. דניאל אומר, מה מביאים לי אוכל של גויים? מביאים לי פתבג המלך? את הפתנוכי שלו, את הבישולי עקום שלו, את האיי נסך שלו. לא רוצה. אז הוא מבקש ממי שאחראי שלא יתגאה. ויתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם ואת משתכם, אשר למה יראה את פניכם זועפים ואת מאכל מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. שר הסריסים לא בא אליהם בהתרסה, אתם עכשיו תחתיי, תעשו מה שאני אומר. הקדוש ברוך הוא נותן את חינו בעיני השר. אז השר אומר, תעשו לי טובה, זה הראש שלי, אם אתם יוצאים פה לא בסדר. אני אחראי שתראו מצוין. הילדים אשר כגילכם, נכון? יש פה עוד כמה נערים. ואמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים, הדניאל חנניה מישאל ועזריה. נס נא את עבדיך ימים עשרה, ויתנו לנו מן הזרעונים ונוכלה ומים ונשתה. כנראה הוא פונה אל המלצר, כנראה הוא לא רצה לדבר ישירות עם שר הסריסים, כי הוא היה יותר כנראה נחרץ, אז הם אומרים למלצר זה שאחראי, הרי שר הסריסים לא מגיש את זה בעצמו לכולם. אז הוא פונה אל המלצר, הוא אומר לו, תשמע, בואו נעשה ניסיון, תן לנו 10 ימים, זרעונים ומים, ויראו לפניך מראינו, ומראה הילדים האוכלים פת בג המלך, וכאשר תראה, עשה עם עבדיך, נראה מה יהיה. וישמע להם לדבר הזה, וינסם ימים 10. ומקצת הימים 10, מקצת מלשון המילה, ומקצה, בסוף, נראה מראיהם טוב, ובריאה בשר, מן כל הילדים האוכלים את פת בג המלך. לא רק שהם הורעו, אלא הוטבו יותר מכולם. ויהיה מלצר נושא את פת בגם ויין משתיהם ונותן להם זרעונים. אני מריח פה חתרנות, כן? ויוצא עם, עם הכל מהמטבח, אבל גם עם איזה קופסה בצד של זרעונים, מגיש, כנראה בפח הקרוב היה זורק את האוכל ונותן להם את הזרעונים, וזה עשה אותם בריאים ויפים. זה נס או שזה טבעי ככה? אני מניח שזה נס. מה? אני מניח שזה נס. אני מניח. אולי צמחונים הזה? צמחונים, רעים רזים. לא, זה לא להפקד. זה לא להפקד. והילדים האלה ארבעתם, נתן להם האלוהים, תראה, זרעונים יכול להיות גם כל מיני פיצוחים, לא יוצאים רזים אחרי זה. והילדים האלה ארבעתם, נתן להם האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. כולם בעלי מדע, בעלי השכל בכל ספר, בעלי חוכמה. דניאל יש לו איזה יתרון שהוא מצליח לפענח חזיונות וחלומות. ולמקצת הימים אשר אמר המלך לאביהם, ויביהם שר הסריסים לפני נבוכדנצר. מדבר איתם המלך, לא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ויעמדו לפני המלך. כלומר, כנראה היה איזשהו אודישן ליועצים, מבין כל זרע המלוכה, ארבעתם אין כמותם. גם הרי, הוא לקח כמה מזרע המלוכה, ארבעתם הם מובילים.
וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. לא רק זה שהוא עולה על בני עמו, הוא עולה על כל היועצים שהיו באותו זמן. ראי דניאל עד שנת אחת לחורש המלך. כלומר הוא נשאר... מה? כן. כן, כן, כן. אני אגיד לך יותר מזה. לא מן הנמנע, כך שמעתי שיעור פי הרב מנשה וינר, תלמיד חכם ממעלות, אחד מהרמים שם, מורה מופלא לתנך באמת. אז אחד השיעורים שהוא הביא לנו, כשלמדתי בנהריה, היה שהוא דיבר על העניין של יוסף. הוא אומר, כתוב, וימצאו איש והנה תועה בשדה. אומרים חז"ל, מי זה האיש? גבריאל. איפה הבאת את זה? מי איש? גבריאל. מלאך. שנאמר, ואיש לבוש הבדים. מאיפה הוא מביא את זה? איש. מופיע הרבה איש בתנ"ך. איש זה בן אדם חשוב, זה לא סתם. נכון, אז למה דווקא אותו? למה זה גבריאל? גם מיכאל יכול להיות. נכון. בגלל דניאל. התרחיש הוא אותו תרחיש. מגיעים איזה כמה פליטים לבית המלך, ובגלל יכולת של פתרון חלומות כמו שנלמד בפרק ב' ואילך, פתאום הם נהיים המשנים למלך. ומי הוא זה שבא ומשלב את המהלכים האלה בדניאל? גבריאל בכמה מקומות. אומרים חז"ל, גבריאל הוא לא מתאים להיות שם. לכן זה גבריאל. הסמיכות היא צועקת. בסדר? אבל לא רק בנושא יהודי. לא, הוא הופך להיות היועץ בכיר. יועץ בכיר על גבול משנה. אנחנו נראה שהאשפים והחרטומים האלה הולכים לשלם ביוקר בפרק הבא, בעזרת השם. טוב, ושימו לב, אנחנו נמצאים עכשיו בהם מלכות בבל. באמצע הולכת להיות מלכות מדי. בסוף תהיה מלכות פרס. קורש הולך להיות המלך. אז דניאל הולך להיות יועץ בכיר לשלוש אימפריות. ככה מסיים פה הפרק. ויהי דניאל עד שנת אחת לחורש המלך. הוא עובר עשרות שנות מלכות של נבוכדנצר, כמה שנים טובות של דריווש, של בלשצר, ואת כורש. בסדר? שנראה עד כמה גדלותו הייתה משמעותית בעיני המלכים הגויים. טוב, מתי בעצם מתחיל הסיפור של דניאל? כבר חז"ל לומדים על זה, רש"י מביא את זה מקור שתיים לפנינו, משנת שלוש למלכות יהויקים. אפשר לומר כן, והלא הוא מלך בשנת ארבע ליהויקים, שנאמר בשנה רביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היא השנה הראשונה לנבוכדנצר. אז איך אתה בא ואומר לי שבשנה השלישית הוא כבש והגלה? רק בשנה הרביעית הוא התחיל למלוך. ומה התלמוד לומר בשנת שלוש? בשנת שלוש למרדו. שנאמר, והיא לא יהויקים, והבאת שלוש שנים, וישוב וימרוד בו שלוש שנים, ובשנת שלוש עלה עליו. והיא שנת שמונה לנבוכדנצר. דאמר מור, מביא ברייתא, שנה ראשונה למלכותו של נבוכדנצר, כבש נינווה. שנייה עלה וכבש יהויקים. ושלוש שנים עבדו. ושלוש שנים מרד בו. והיא הייתה שנת 11 למלכות יהויקים. לא השנה השלישית של יהויקים, אלא שנה 11 ליהויקים. מה? למה כתוב בשנה שלישית? למרד. שלישית למרד. זה לא כתוב. כתוב בשנה שלוש למלכות יהודה. כתוב בין שנה שאול במולכו. אתה רוצה לקחת את הדברים כפשוטם? הכל תלוי הקשר. נכון? אז חז"ל מוציאים מזה לימודים, אבל זה לא עולה על הדעת. בפעם הראשונה מה לא לקח שום דבר. מה? בפעם הראשונה כאשר הוא עולה על ירושלים, נבוכדנצר.
אז הולך וחוזר, לא רוקח כובש, לא רוקח שום. והסיפור של גלות הזאת של יהויקים? כן. ודאי שהוא לוקח, כתוב. ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים. זה לא כתוב, זה לא, זה לא אחר כך. פסוק ב'. פסוק ב'. זה קורה פעם בשנת שלוש. זאת אומרת, בשנת שלוש למורדות, זה לא... כן, שנת שלוש, למרד, למרד יהויקים. תראו, רבי אברהם אבן עזרא עושה פה חשבון הרבה יותר מסובך. לא אפשר לקחת כל הדברים, אבל זה המיינסטרים. זה חז"ל ורוב המפרשים ורוב הראשונים בעקבותיהם הולכים על הכיוון הזה, ואז יוצא ככה: 5 שנים קודם שכבשו, 3 שעבדו, 3 שמרד בו, ואז מת יהויקים תחת ידו, והמליך נבוכדנצר תחתיו יהויכין בנו. רגע, איך יהויכין עכשיו נכנס? זה הייתה גלות יהויקים או גלות יהויכין? מה? אותו שם. יופי. לא, זה לא אותו שם. יש... גם ליועקים קראו לו יועקים, או ההפך, יועקים לו גם יועקים. אז הדבר הזה, כדי להבין אותו בצורה יותר נרחבת, אנחנו נעבור למקבילה לספר מלכים. הפרק שמתאר את שלהי מלכות יהודה, בן 25 שנה יהויקים במולכו, ו-11 שנה מלך בירושלים. עכשיו הבנתם איפה הגיע 11? פה כתוב 11. כתוב 11 שנה הוא מלך. כן, אבל כתוב בדניאל 3. אז איך אתה מיישב שהתנ"ך לא יסתור את עצמו? 11 שנות מלכות, מתוכם 3 של מרד. בסדר? לכאורה הוא הרג אותו. תחת ידו, הכוונה תחת שלטונו. נכון. נכון. ושם אמו זבודה בת פדיה מן רומה. והיה שרה בעיני אדוני ככל אשר עשו אבותיו. ואז אנחנו עוברים לפרק הבא. בימיו עלה נבוכדנצר מלך בבל, ואילו יהויקים עבד 3 שנים, וישוב וימרוד בו, וישלח אדוני בו את גדודי חסדים, ואת גדודי ארם, ואת גדודי מואב, ואת גדודי בני עמון, וישלחם ביהודה לעבדו, כדבר אדוני שדיבר ביד עבדיו הנביאים. וישכב יהויקים עם אבותיו, וימלוך יהויכין בנו תחתיו. אז רגע, הייתה גלות או לא הייתה גלות? בדניאל כתוב שיהויקים מגלה. הגיע לבבל. שיהויקים הגיע לבבל. אז רגע, אבל מה שמה שיהויקים מת במלחמה בירושלים וכבר ממליכים את יהויכין בנו? הגלות עוד לא מתחילה לפי זה בזמן יהויקים. אז מה הולך כאן? בואו נראה מה קורה עם יהויכין. פסוק ח'. בואו נראה, בכוונה הרחבתי לשם כדי לקבל, לנסות לקבל תמונה יותר מדויקת. בן 18 שנה יהויכין במולכו, ו3 חודשים מלך בירושלים. זהו, 3 חודשים. ושם אמו נחושתה בת אל נתן מירושלים. ויעשרה בעיני אדוני ככל אשר עשה אביו, בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ותבוא העיר במצור. או, השאלה היא מה קורה כאן. ויבוא נבוכדנצר מלך בבל על העיר, ועבדיו צרים עליה. ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדיו ושריו ושריסיו, ויקח אותו מלך בבל בשנת 8 למולכו. 8 למולכו של מי? יהויכין מלך 3 חודשים. נבוכדנצר. יפה. 8 שנים של נבוכדנצר. והגלה את כל ירושלים, ואת כל השרים, ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה. וכל החרש והמסגר לא נשאר זולת דלת המארץ. ויגל את יהויכין בפלה,
ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת שריסיו ואת אילי הארץ הוליך כולה מירושלים בבלה ואת כל אנשי החיל 7,000 וחרש והמסגר 1,000 הכל גיבורים עושי מלחמה ויביהם מלך בבל כולה בבל הוא הגלה את כולם בבלה, אז בשנה הוא... הוא לא הגלה את כולם. אבל הוא מפרס... מפרט. כדי להסביר לך, מי נשאר? דלת עם הארץ. זה כולם גילו, ודלת עם נשארה, בשנה כל הסיפור. הוא גלה את השלטון. הוא הגלה את השלטון ואת המנהיגות גם... לראות גם את המנהיגות הכלכלית. אלי הארץ. אלי הארץ. ובסוף דלת עם. אז שיגיד הכל... כולם הוגלו בלבד על אדם? לא, רוצה להגיד לך, כי אני אשאל אותך שאלה פשוטה, מה עם בית המקדש? מה זה? מה עם בית המקדש בשלב הזה? מה עם בית המקדש? בשלב הזה הוא נשאר על כנו. נבוכדנצר בשלב הזה לא מחריב את בית המקדש. הוא רוצה עדיין להשאיר שארית בארץ ישראל. בדיוק כמו שהוא יעשה אחר כך, כשהוא יחריב את בית המקדש וישאיר את גדליה בן אחיקם. מתוך אינטרס כלכלי כמובן, שהארץ תישאר מעובדת ויעלו לו מיסים. מה? אבל מה הייתה ציפייה, לפחות אנחנו בעיניים יהודיות, מה הייתה ציפייה? שאחרי יהויכין יבינו שירמיהו דיבר בשיא הרצינות. הכל הולך להיחרב אם לא תעצרו. בסדר? ומה קורה אחר כך? אבל מה זה בין 10,000 ל-7,000? מה? הוא מתחיל ב-10,000 ואחר כך הוא 7,000. הוא מפרט את כל הכמות שיש לו. גיבורי החיל, 10,000. אנשי החיל, 7,000. הוא עושה מכונת חישוב, כמו במכולת. זה, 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 זה. למה, למה לא? משום שכתוב 10,000 גולה, ואחר כך הוא יורד ל-10,000. לא. עוד פעם, הגלה את כל ירושלים, את כל השרים, ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה. אחרי זה פסוק ט"ז, וכל אנשי החיל, 7,000. יש גיבורי חיל ואנשי חיל. אולי זה דרגות שונות בלוחמים, בחירי הצבא. זה מה שעושים, שיש לך כיבוש, כשיש לך כיבוש, אתה בא ומנטרל גם את הפיקוד. כמו שעשה, איך קוראים לו, מולוטוב, ריבנטרופ, שחיסל 4,500 קצינים פולנים. הנה, כותב לבד את הסיכור, ולא נשאר, אולי דלת העם. כן, כן. כן, במצב של הפולנים, הוא שיר תוראים, לא מפחדים. יפה. וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, ויסב את שמו צדקיהו. בן 21 שנה, צדקיהו במלכו, ו-11 שנה מלך בירושלים, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה, וכמובן ההמשך הוא שעושה את הרע בעיני השם. אבל הנה המלך צדקיהו, מלך 11 שנה. קרדיט אחרון בין דודו של יהויכין. דודו של יהויכין. אח של אליקים. אח של... יהויכין. אבא. אח של יהויכין. אני מניח שיש לזה משמעות, אני לא יודע. כי ביהדות האמא נחשבת ולא אבא. ביהדות האמא נחשבת ולא אבא. אבל לא מזכירים את זה בכל ה... לא, נכון, נכון. יכול להיות שרוב המלכים האלו היו להיות... כן. היה להם יותר מאישה אחת. אם היה אמו זבודה בת בדיה. נכון. אחי מאבא. מה הבעיה? חמוטל. כן. אחים מאב. בסדר? יהויקים וצדקיהו אחים מאב. אבל פה אמרת שמה נכונה? שמה? לא שמעתי, סליחה. סליחה, מה שאמרת? אמרתי, בתקופה הזו כל מלאכים היה להם יותר מאישה. ברור. ואז איך אתה מזהה את הילד? לפי האמא שלו. הנה. בסדר? טוב. עכשיו, אז עשינו, אז בואו נסכם מה ראינו עד עכשיו. עד עכשיו אנחנו ראינו באיזה תקופה מדובר. דניאל לפי זה מגיע לבבל בנגלה של יהויקים. 11 שנה לפני החורבן.
בסדר? הוא לא נמצא שם בחורבן. אבל עכשיו צריכים לסגור פינה, מה זה גלות יהויקים? רבותיי, גלות יהויקים היא זו שנקראת גם גלות יהויקים. מגילת אסתר. עם הגולה שהוגלתה, עם יחוניה מלך יהודה, בסדר? שהוגלה מירושלים, כל זה. כלומר, זו אותה גלות, אז למה אתה קורא לזה פה גלות? למה אתה קורא לזה יחוניה? כי פיזית זה היה בזמן יחוניה. למה אתה קורא לזה יהויקים? כי זו תקופה כל כך קצרה של יהויקים, שאי אפשר לקרוא לתקופה. זה הכל, כאן לזה, עדי דלק של מלכות יהויקים. זה השאריות הטכניות של התקופה הקודמת. עכשיו זו אותה גלות. בדרך כלל נקראת גלות יהויקים או גלות יחוניה. אצלנו בדניאל היא נקראת גלות יהויקים. בסדר? זו אותה גלות. אז דניאל מתחיל את הקריירה שלו 11 שנה לפני החורבן. מאוד מעניין, צריך לשים לב שבתקופה הוא גם נמצא לפי, אם הוא מגיע לכורש, כלומר הוא נמצא גם בתקופה שכבר תחילת בית המקדש השני, אבל כבר מאוד זקן. תקבו שהוא נער, נגיד שהוא נער כמו יוסף, אם אנחנו מתחברים חזרה ליוסף, שהוא בן 17 שנה כשהוא מתחיל את כל הסיבוך, אז נגיד שהוא בן 17 שנה עומד לפני נבוכדנצר, נוסיף לו עוד 11 שנות חורבן, 70 שנות גלות, תעשו חשבון, הוא עובר את גיל 100 כשהוא רואה את בית שני, בסדר? טוב, זאת נקודה ראשונה, קצת לפזר את הערפל סביב התקופה הזאת של סוף ימי בית המקדש וסיומה של ממלכת יהודה. שאלה שדנים בה, שאלה אחרת, נוספת, שדנים בה החל מחז"ל ועד הראשונים, אולי גם אחרת, גם האחרונים, כפי שנראה בעזרת השם, היא מהו מעמדו הרוחני של דניאל. של דניאל. האם דניאל הוא בעל יכולות נבואיות או לא? מצד אחד אנחנו יודעים, החזיונות שלו הם חזיונות אדירים. מצד שני, האם יש לנו עוד מקורות? עוד מקורות. יש לו קצת חזיונות ש... מצד שני, יש מקורות שלכאורה מהם משמע שהוא לא נביא. איך אנחנו אומרים שמוסיפות דניאל? חמודות. גם על זה נדבר, בלי נראה שנגיע לביטוי. דניאל הבין בכל חזון וחרמות. מה הכוונה יש חמודות? חכה, עוד לא הגענו לביטוי הזה. שנגיע לביטוי הזה. בגדול הביטוי הוא חמוד, חמוד אתה למטה וחמוד אתה למעלה. זאת אומרת שאהוב בעיני אלוהים ואדם. לכן הכפילות. זה הרובד הכי פשוט של הדברים, אבל בלי נדר כשניפגש. מאיפה הוא רוכש את ההשכלה והידע? מה? ממי הוא רוכש את ההשכלה והידע? מה הבעיה? מי זה הרבנים שמלמדים אותו? גם, אני מניח שגם חכמי בית המלך, הוא הרי בא משם, אז הוא בטח קיבל חינוך מלכותי. המלך לא הפסיק עד עכשיו יהודים אצלו. לא, הוא... מה הוא הביא? ארבעה חבר'ה? סליחה, הוא גדל כנער בבית המלוכה. אז הוא קיבל חינוך מהמלכים. ממי? מה הבעיה? מה חסרים חכמים בירושלים? החינוך אני מבין שהוא מקבל, כל המדע, חינוך יהודי מאיפה הוא מקבל. אבל הוא בא בתור נער, הוא כבר בא עם ידע. זה בסדר אתה עושה מיש. בכל מזה יחזקאל מתפקד באותה תקופה בבבל. או לפחות בהמשך יחזקאל מגיע, ירמיהו יגיע. טוב, בכל מזה אם הוא כזה מוכשר, כנראה כבר בגיל צעיר, התנקר במעלליו. טוב, בואו, אני רוצה להציג לפניכם מקורות חז"לים לכאן, לכאן ולכאן. המכילתא... רק שנייה, למה חז"ל הפריע בכלל השאלה אם הוא כן נביא או לא נביא? למה זה חשוב? לגבי המעמד שלו. כן. שאלה טובה. שאלה טובה מאוד. ואף על פי כן, אתה רואה שכן הם היו עסוקים בלמנות. גמרא מפורסמת במגילה שנראה. 48 נביאים ו7 נביאות עמדו להם לישראל. מה אכפת לו? טוב, אז אולי יש עניין ב-48 וב-7. מספרים טיפולוגיים וזה, אוקיי. אבל יכול להיות שיש משמעות לכובד המשקל במצבים נגיד של סתירות בין הדברים, מעמד פנימי בין הדברים, כשיש לך מקורות, במיוחד ששוב, באותה תקופה אנחנו מוצאים מקורות בירמיהו ומלכים.
יכול להיות שיש כובד משקל אחר בין אמירה של ירמיהו מול אמירה של דניאל, אם באמת תיווצר איזושהי סתירה או משהו. בסדר? אולי הכוונה פה שדניאל בעצם גילת הקץ, דניאל ידע את הקץ. הוא דווקא טמן את הקץ. כמו שאני זוכר, ואני קראתי את זה במקום שדניאל ידע את הקץ, וזה בעצם כל הנבואה שלו. אנחנו ננסה להגיע לשם. ננסה להגיע לשם. באחד מהכיוונים. שזה כמה כיוונים, ננסה לזאת שם. אומר המחילתא, הוא מדבר על זה שמשה רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא במצרים. אומר המדרש, בארץ מצרים, ועד שלא נבחרה ארץ ישראל, היו כל הארצות כשרות לדיברות. מי שנבחרה ארץ ישראל, יצאו כל הארצות. אין נבואה בחול מאז שיש את ארץ ישראל. רגע, אתם קיבלתם חינוך טוב, אז מאיפה המקור? המקור מפה. המקור מפה. כל התשובות שתגידו, התשובות אתם מכירים מפה. גם בעקיפין. אם תאמר, דן אני את הנביאים שנדבר עמהם בחוץ על הארץ. זו השאלה. רגע, אבל יש נביאים שדיברו איתם בחול. בני המדרש, אבל פי שנדבר עמהם בחוץ על הארץ, לא נדבר עמהם, אלא בזכות אבות. זו תשובה אחת. הוא דיבר איתם בגלל הזכות אבות שלהם. סתם ככה, זה לא היה. ויש אומרים, אף על פי שנדבר עמהם בחוץ על הארץ ובזכות אבות, לא נדבר עמהם אלא במקום טהור של מים. כלומר, גם כשאתה מדבר בחול, אם זה בזכות אבות, או בגלל שהנבואה התחילה בארץ ישראל, גם זה במקום טהרה. שלמה, ואני הייתי על ובל אולי, זה דניאל, ואומר ואני הייתי על יד הנער הגדול וכי דקל, גם זה בדניאל, ואומר היו על הדבר השם, אל חזקאל בן מוזי הכהן, הנהר כבר. והמדרש הזה לענייננו, מה אני מבין? כשהיו נביאים בחוץ לארץ, התנבאו על מקורות... זה בעניין שבה הוא עוסק. מה אני מבין לגבי מעמדו של דניאל? הוא שווה ליחזקאל. הוא נביא, הוא מושווה פה ליחזקאל. הוא נאמר באותה נשימה, עם יחזקאל. אני עובר למדרש באגדת בראשית. דרך אגב, סתם אינפורמציה. היום הנהר חידקל כבר לא קיים, אז אולי נבואתו של דניאל סיימה את תפקידה. היא רק התחילה. האפיק לא קיים, אין נהר. באמת? הרי יבס, התוכים שאולי בנו להסגרים. כן, האפיק קיים. מה אתה אומר? למה? כדי לייבש את מי? סורית. לא, כדי... הם צריכים את המים, איזה מוצרי אתה. אני רואה את התמונות של אנשים היום עומדים ברגל, חוצים ברגל את הנהר, הכל יבש. כמו ירדן. רואים אבנים, סלעים, ברגל. יהודי שהיו מגיעים לארץ, עכשיו היו... סתם נהר, ונהר יחרב ויבש. צריך כנראה... יונה הנביא לא קיבל נבואה בחוץ לארץ. לא. יונה הנביא קיבל סכנת חיים. היה בנהר שם וקיבל הוראות. לא, הוא היה בארץ. לא, גם בנלווה. אבל זה המשך. גם ב... נכון, זה המשך. טוב, אבל זאת פעם, זאת שאלה הרבה יותר רחבה. זאת שאלה טובה, והיא רחבה. צריך לדון בה בפני עצמה. לגבי נבואות בחו"ל, מתי כן, מתי לא, יוצא דופן. אבל בואו זה הסטנדרט, וננסה להתמקד בעניין שלנו של נבואתו של דניאל. אומר אגדת בראשית, חזון ישעיהו בן אמוץ, זה שאמר הכתוב ודיברתי על הנביאים ואנוכי חזון הרביתי וגומר, אמר הקדוש ברוך הוא, ודאי ודיברתי על הנביאים, זה ודאי שקיים, אלא אנוכי חזון הרביתי, שכולם אין נבואתו של זה דומה לזה, או הגמרא, לשון הגמרא במקום אחר, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. והחמוס ראה אותי, עומד, ישעיה ראה אותי יושב, משה ראה אותי כגיבור, דניאל ראה אותי כזקן, וככה נאמר ויד הנביאים אדמה. כל נביא מציג השגה מסוימת חיצונית בחלק מהנבואות שלו לגבי הקדוש ברוך הוא. אבל דניאל מובא פה בהחלט בין הנביאים ומושווה להם. יש עוד מקורות, כמובן לא נביא את כולם. המקור המרכזי שממנו מביאים את הראייה שהוא לא נביא, הגמרא המפורסמת במגילה. וראיתי אני דניאל לבדי את המראה, ואנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם.
ויברחו בהיחווה. דניאל י' מה נינו האנשים? מי הם אותם אנשים שהיו עם דניאל וחשו בבעלה? אמר רבי ירמיה, ואיתי אמר רבי חייא בר אבא, זה חגי זכריה ומלאכי. אינו עדיפי מיני, ואיהו עדיף מיני בו. אינו עדיף ממיני, הם עדיפים ממנו, דאינו נביאי, ואיהו לאו נביא. הם נביאים, והוא לא נביא. פורש. ואיהו עדיף מיניו, ואיהו חזה, שהם ראו, והינו לא חזו, הם לא ראו. אחרי מאחר שואלת הגמרא דלא חזו, מה הייתה מה? איוויתו, למה הם פחדו? והגמרא, אף אגב דיו לא חזו, הינו לא חזו, מזלי הוא חזו. הם לא ראו, אבל איזו תחושה פנימית חזקה הייתה להם, מזלם רעה. לפי המדרש הזה מפורש דניאל אינו נביא. מקוצר הזמן נדלג על מקור שבע. זה לא מדרש, זה גמרא מפורשת. מה? מה? יותר חזק. חלק הדרש של הגמרא. על יסוד זה כותב הרמב״ם במורה נבוכים, וזה פרק מאוד מאוד יסודי בהבנת משמעות הנבואה. הרמב״ם מונה 11 מדרגות של נבואה. 11 מדרגות של נבואה. ונראה איפה שם את דניאל. והרמה שקדם מביאור אמיתת הנבואה, זה מה שדיבר בפרקים הקודמים, לפי מה שחייבו, חייבה הוא העיון, עם מה שהתבאר בתורתנו, צריך שאזכור לך מדרגות הנבואה, לפי שני השורשים האלה שהוא הביאר בפרקים הקודמים. ואלו אשר יקראים מדרגות נבואה. אין כל מי שהוא במדרגה מהם נביא. אומר הרמב״ם, אני עושה סקאלה, אבל לא כל מי שעל הסקאלה הוא באמת נביא. אבל המדרגה הראשונה והשנית הם מעלות לנבואה. זה שער לנבואה. זה פוטנציאל. זה דרגה. ולא ימנה מי שהגיע למעלה משתיהם נביא. למעלה משתיהם נביא, מכלל נביאים אשר קדמו הדברים בהם. ואם יקרא בקצת העיתים נביא, הוא לקצת כללות, להיות קרוב לנביאים מאוד. אומר הרמב״ם, הקדמה ראשונה, מי ששייך למדרגה הראשונה והשנייה, הוא לא נביא פר אקסלנס. גם אם נמצא מקומות שהוא נקרא נביא, זה שיתוף השם. הקרבה הרעיונית, הקרבה ביכולות, אבל הוא לא נביא, כמו השאר. שורש של... פרשת השבוע שלך, הנביא הוא חולם. יש נביא, יש חולם, שניהם דרגה מסוימת ש... סגר הוא חולם. נביא אמת, לא נביא אמת. נביא החולם שמוזכר בפרשה, זה לא נביא אמיתי. למה? זה אומר שככה זה לא... ברור שהוא נביא שקר. הנביא שקר זה נביא אמיתי. אבל כדי להיות נביא שקר, אתה יודע באיזה דרגה צריך להיות? צריך להיות מישהו עם פוטנציאל להיות נביא אמת. כי אחרת אתה יודע, לך לתל אביב ולירושלים, ותראה הרבה אנשים שאומרים שהם נביאים. יפה, בגלל זה כדי שמישהו יהיה נידון כנביא שקר, הוא צריך להיות במדרגה מאוד גבוהה. הוא צריך לספר את החלום כדי ש... לספר את החלום כל אחד יכול. לא כל אחד יכול לספר את החלום. לא, אפילו יבוא האות שלו. אפילו יתקיים מה שהוא אמר. יתקיים זה כבר דבר אחר, זה יכול להם. לספר את החלום כל אחד. טוב. יש המון כאלה. זה קשור אליהם, בואו. המון פאבות. יש ויש, יש ויש, יש ויש. לא עליהם, דווקא לא. לנבות רק לעוד 1,000 שנה. דווקא לא עליהם דיברתי, כי יש חלק וחלק. דיברתי יותר על כל מיני משיגנס למיניהם. שורש שני, הקדמה שנייה, לפני שהוא בא ופורט לפנינו את 11 המדרגות, ולא יתאחה באלו המדרגות, טוב, אני אגיד במילים שלי, העיקרון השני הוא, לפעמים אותו נביא מקבל נבואות בדרגות שונות.
בסדר? ואל תקשה קושייה, למה פעם אחת הוא מקבל רמה מאוד גבוהה של השגה, ופעם אחרת משהו נמוך. קורה. טוב. אני מדלג על המדרגה הראשונה. המדרגה הראשונה, תחילת מדרגות הנבואה, שילווה לאיש עזר אלוהי, שיניהו ויזרזהו למעשה טוב גדול. כי הצלת קהל חשוב מקהל רעים, או הציל חשוב גדול, או השפיע טוב על אנשים רבים. וימצא מעצמו לזה מניע או מביא לעשות, וזאת יקרא רוח השם. הוא מביא מלא דוגמאות, קיצרתי את זה לא הנושא, אבל גם היום לכאורה שיש מישהו שרואה איזה אבלה ומתעורר, אתה יכול לקרוא לזה רוח השם. שהוא מקנה לכלל ישראל, שהוא דואג לכלל ישראל, ומתוך כך פועל, זה דרגה בנבואה, דבר אדיר. תלוי. יש פוליטיקאים שפועלים בשם השם. זה מדהים. באמת יש כאלה, שאתה מסתכל, בכירים בצבא, בכירים במשטרה, בכירים במשפט, בכירים באזרחות, אנשים שקמו ועשו מעשים, שמקנים לאיזשהו משהו לא טוב, לכאורה אתה יכול לבוא ולהגיד שהתלבשה בהם רוח השם. במיוחד עם... טוב. אבל בשלב ראשון זה שילווה לאיש עזר. זאת אומרת שיש לו איזה מורה. לא, הוא מרגיש... והוא מאוד צלח. בוער בתוכו, בוער בתוכו. הבוער בתוכו זה, הרי אחרת זה אדם חכם. הוא אדם בעל יוזמה. טוב, בואו לא נרחיב את הדיבור על זה, כי אנחנו רוצים להגיע למדרגה ב'. והמדרגה ב' הוא שימצא האדם כאילו עניין אחד חל עליו. וכוח אחד יתחדש, וישימהו לדבר. פתאום הוא מרגיש שמשהו מדבר בו. וידבר בחוכמות, או בתושבחות, או בדברי הזהרה מועילים, או בעניינים הנהגיים, או אלוהים. וזה כולו בעת היקיצה, הוא ער, והשתמש החושים על מנהגיהם. ראייה, שמיעה, הכל עובד כרגיל. וזהו אשר יאמר עליו, שהוא מדבר ברוח הקודש, הנה מגיעים אלינו, ובזה אמין מרוח הקודש חיבר דוד תהילים, וחיבר שלמה משלי וקהלת ושיר השירים, וכן דניאל ואיוב בדברי הימים, ושאר הכתובים, וזה אמין ברוח הקודש חוברו. ולזה יקראום כתובים. רוצה לומר שהם כתובים ברוח הקודש? והמדרגה השלישית, והיא תחילת המדרגות. או, עכשיו זה מתחיל להיות נבואה. אבל איפה הוא שם את דניאל? באיזה מדרגה? שנייה. מדרגה ב'. במילים אחרות, מה מכריע הרמב״ם? דניאל לא נביא. וכן הרמב״ן. היה לו רוח הקודש. ודאי רוח. חד משמעית. מי שחולק על הכיוון הזה הוא אברבנאל. במקור 9, מעייני הישועה. כן, קוצר זמן. במקור 9, המעייני הישועה לרבי יצחק אברבנאל, קצת בעיה בכותרת אחת, שמות של שתי בתי חולים. אבל זה, נהיה חזקים. ו... אז אני, הוא מביא בהתחלה את הרמב״ם, מעין ג' תמר א', כך הוא מחלק את הספר שלו, אני מדלג אחרי 3 נקודות. ואומר אתה במדרגת השגת דניאל, שהדבר יותר מבואר ונגלה בהשגתו, שהייתה השגה נבואית עליונה. אברבנאל חולק. למה הוא חולק? תעברו לתחילה של העמודה השמאלית. מעל אותו, מעל ירמיהו, מעל ישעיהו. בוא נקרא עד הסוף. והנה הסברה הישרה תורה על זה. לפי שהרב הרמב״ם כתב שהנבואה היא שפע שופע משכל פועל על הכוח הדברי ועל המדמה יחד. על כוח הדיבור ועל כוח הדמיון. וכאשר יהיה השפע על הדמיון בלבד, יהיו חלומות צודקים. הוא מסביר איך הנבואה עובדת, לא ניכנס, זה לא הנושא, והתחייב מזה, תוצאה של היסוד של הרמב״ם, שאם לא היה עניין דניאל נבואי, שיהיה חלום פשוט טבעי כאשר החלום החולם, אחרי החלום לסובה ואחרי שתו. לפי הרמב״ם היינו מצפים שדניאל ייתן איזה נבואות ככה, עממיות, פשוטות.
ואם היה דבר כן, מי ייתן ועדע? כלומר, איך אפשר להבין? איך הגיעה מדרגת דניאל בחלומו לראות עניין ארבע מלכויות, כמו שהיו במציאות, והארצות שיכבשו, וסדר הקדימה והאיחור בהם, וגלות האומה, וגאולתם, והצלחתם לאלפים מהשנים, וזמן, ועידן לכל דבר ודבר, וכמה מלכים ימלכו ברומי, וכמה עם פרס, ומלחמת אלכסנדרוס עם דריווש, ומות אלכסנדר בבחרותו, חילוק מלכותו, שלא ישאר ממנו דבר לבניו, והגבלת בית שני בבניינו, ועמידתו, שנות המצור, והמצור, וחורבנו באחרונה, וצורת אנטיוכוס הרשע, מלחמת נגב, ומלחמת, ומלך הצפון באחרית הימים, וגאולת האומה עתידה, ותחיית המתים, והזמן הגזור לפניו יתברך. היעלה הלב בעל סברה ישרה, שכל זה היה מכוח הפועל המדמה, מתהפך בתחבולותיו בחלום הפשוט? זה שבא ופורס כסמלה את כל ההיסטוריה האנושית 2500 שנה קדימה? זה חלום של אחרי ארוחת צהריים? אבל מה מנה לא קולט? אני מדלג לסוף למודגש. ומי הוא זה? ואיזה הוא? מנביאים המפורסמים באומה שראו מראות אלוהים כאלה ויודיעו עתידות מופלאות לאלפים מהשנים כדניאל. אברבנאל אומר, לא רק זה שאני חולק על הרמב״ם, אלא יכול להיות שאני מנסה אותו ומרומם אותו מעל רבים מהנביאים, אני לא רוצה להגיד מי, כי אני לא יודע עד כמה אברבנאל ילך לקצה עם היסוד הזה. קצת שני, מה יגיד עם הגמרא? מה יגיד בגמרא? הגמרא לא הכירה את ספר דניאל. הגמרא בעצמה לא תגיד כמה דפים אחר כך שאני לא מתרגמים את דניאל כי מופיע בו קץ הגאולה. הרי זה באותה מסכת. צריכים ליישר. אתה מתרגם את זה? את מה? את הספר? בדעת מקרא זה מתורגם יפה מאוד. בחומש דעת מקרא יש תרגום. תרגום לעברית יש. אין בעיה. לא. אז מה? הכל היה נכתב בהתחלה בארמית. לא, זה לא קשור לארמית דווקא. כשאתה אומר תרגום, התורה גם יש עליה תרגום והיא בעברית. תרגום זה החשיפה שמעבר. זה יותר תרגום שקרוב לתרגום יונתן, שהוא גם הרחבה מדרשית, או כמו התרגום של אסתר. הסתכלת פעם על התרגום של אסתר? אסתר זה ככה, התרגום זה ככה. המון המון הרחבות. כשאתה מגיע לכל דבר שם מורחב בצורה בלתי רגילה. יש את המקבילות של זה במדרשים. עכשיו, אבל התרגומים מרחיבים מאוד. כשאתה מתרגם, אתה מפענח ומרחיב את העירייה. ולדניאל לא רוצים לעשות הרחבה. כי יש בה המון המון סודות עתידיים. איך ליישב את הדברים? תרגום שפורס, זה מה שעניתי לו, שפורס את המשמעויות שבפנים. באיזה שפה? כמו, בדרך כלל בארמית. אבל זה לא עניין של התרגום המילולי, זה עניין של הרחבה הרעיונית. מה? לא, גם לא. העמקה והרחבה. העמקה והרחבה. למה הוא לא כתב את זה בעברית? הוא כתב. למה בארמית? הוא כתב. מי פרק זין? התרגום אתה קורא לזה. מי פרק זין? זה בעברית. גם בתורה יש תרגום, וזה בעברית. התורה לא, זה בעברית. זה לא כמו היום. פלוס או תרגום איזה, או זה בארמית. הוא מוסיף גם כן איזה פירוש כבר. האום גלוס הוא פרשן יותר מילולי. גם בו יש המון רעיונות מאחורי הקלעים. אבל הוא לא כמו תרגום יונתן. תרגום יונתן, תסתכל עליו, פתאום יש לך המון הרחבות מדרשיות. בסדר? בוא, אנחנו רואים את זה. אז התמודדו עם השאלה הזאת. כמה מהאחרונים, אני אקרא את השל"ה הקדוש. הוא מביא הסבר, יש מה להעמיק, חלקו על השל"ה, תרצו אותו, אני רק אביא פירוש אחד. כן, פה נקרא את השל"ה הקדוש, יש לי פה איזו בעיה, מכיוון שאומר שכביכול דניאל היה שם, ואמר לזה, כאילו בגמרא, כן, בגמרא כתוב שדניאל שהוא לא היה שם, איפה? בגמרא, אני יכול להגיד לך, שנדמה לי, תוך הדצח, שאלה אותו למצרים. אתה מדבר על מה? על דניאל, במה שזרקו, על דניאל של דניאל. האם זה כל הספר? לא,
מה? האם זה כל הספר? אתה מדבר על תקופה מאוד ספציפית. לא, לא, לא. לא, לא, לא. פרק י' לא מדבר על זה. פרק י' לא מדבר. כיוונתי, אמרתי, תהייתי. אמרתי מדבר על כך, שהם היו לנו בתוך השפה, כן? אז היה, המלאך היה איתם, הם לא ראו, הם הרגישו, כן? ובמראה מדובר על כך, שאיפה היה דניאל אותו הזמן? אנחנו... לא קראנו את השאלה, מה אתה מדבר? מה שמופיע... כעת לא פתית הספר. שנייה, לא, לא, לא. מה שאתה מדבר זה שייך לפרקים הרבה יותר מוקדמים. פרק י' שממנו לקוח הסיפור הזה, הוא כבר מדבר על תקופה הרבה יותר מאוחרת, כבר על מלכות פרס. עשרות שנים אחרי. אוקיי. שאת זה לא קשור לפסל נבוכדנצר. בוא נראה מה אומר השאלה. אומר השאלה הקדוש, רבי ישעיה הורוביץ. ומה שאמרו אינו נביאי. העניין הנביא נקרא מי שנשתלח להגיד נבואתו לישראל. כי נביא מלשון ניב שפתיים, כמו שאמרו רבותינו לזיכרונם לברכה, על אהרון אחיך, יהיה נביאיך. דניאל, אף שמעלתו גדולה, לא נשתלח להגיד לישראל. על כן, לא נקרא נביא. אומר השל"ה הקדוש, בטח שהוא במעלה עליונה. אבל מה התכוונה הגמרא כשאמרה שהוא לא נביא? שאין לו משימה לדווח. להגיד, לעורר. לך תאמר, כה תאמר. לך ואמרת, כלום. הוא מקבל מידע, כותב את זה, חתום בספר, וזהו. יפה הנח... ושמה הוא מקבל את המידע? שיפתח בזמן שלו. ש? שיפתח בזמן שלו. לא להגיד את זה בדור שהוא חי בו, לא להגיד את הדברים. הדברים מורחבים אצל רבי יונתן היפשיץ כדי לא לייאש. הם עכשיו נמצאים בשבר שאי אפשר לתאר. חורבן בית, גלות אחרי גלות. מאות אלפי הרוגים. תתחיל לדבר איתם על גאולה. דיין לצרה בשעתה, כמו יהיה אשר יהיה. שהם יגידו, חבר'ה, אני הייתי איתכם בגלות מצרים, אני אהיה איתכם בגלות העתידית. איך אומרת הגמרא? איך אומר רש"י? בוא בוא, דיין לצרה בשעתה. בוא נצא ממצרים, דבר איתנו אחרי זה. השבע די ניחמת, מתי מה? השבע די ניחמת, אוקיי? מתי כל שבת. למה זה קשור? מתי זה נבואות נחמה, נאמרו לו, מתי נאמרו לו להגיד את זה? זה לא לא, זה ישעיהו. אבל מה, זה אחרי החורבן? לא, חלק חלק. מתי התקופה של הנבואה? זה לא משנה, ישעיהו בכל חייו מדבר גם נבואות חורבן וגם נבואות נחמה. כי הדברים האלה גם זה יקרה וגם זה יקרה. מה זה יקרה? זה קרה וזה קורה. בסדר? טוב, אז נסכם את הדברים לגבי מעמדו של דניאל, הדברים שוב מתחילים מחז"ל, ראיות רבות לכאן ולכאן, לכאורה הגמרא אוחזת שהוא לא נביא. הפירוש הפשוט הוא, כמו שאומר המורה נבוכים, כמו שאומר הרמב"ן, כמו שאומר גם רש"י, שהוא לא נביא, ונראה פרשנות אחרת על פי השל"ה, רבי יונתן היפשיץ ועוד, שלכאורה מחזקים את האפשרות של אברבנאל, שאינו נביא, אין הכוונה מצד היכולות האישיות, אלא מצד התפקיד הציבורי הנקרא נביא. הוא יודע ואין לו תפקיד לדעת ולגלות. בעזרת השם, נזכה להתקדם הלאה ולנסות לפענח מעט מהדברים הכתובים בה.